היי, יש פה מפתח, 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 חברים. איפה? פה. עכשיו אני פותח. בעדינות. אמרתי, גם אם יבילו אותנו, יהיה איזה מישהו עושה בו, וכאילו... יש פה זיכרונים, זה לא. מה קרה? אני כולי נופל, עמית נופל עליי, אנחנו מתחבקים, ואת רואה את בר יוצאת מהכיסא, מה קרה? אני לא יכולתי לנשום. אני פשוט אמרתי, אוקיי, אוקיי, סבבה. ואמרתי, אני נכנסת למצב מלחמה. אני רואה אותך, זוז מפה, לך מפה, לא רוצה. לא רוצה. SK, עונה חדשה, בכל יום בקיבס וב-FVOD.